שלום לכולם, היום אני רוצה לדבר על אופנוע נוסף שיצא לי לרכוב עליו לאחרונה, וזה הדיוק 250 של חברת KTM. אופנוע שמחליף דגם קודם שנקרא הדיוק 200, כך שיש תוספת של 50 סמ"ק, מנוע משופר, עיצוב שונה לחלוטין מהעיצוב של הדגם הקודם, בעיניי מאוד מאוד יפה. בואו נשים כמה תמונות ככה ברקע בזמן שאני מדבר. כמו שאתם רואים, עיצוב מאוד יפה, מאוד אגרסיבי, יש שיגידו קצת צעקני, לדעתי האישית, לטעמי האישי, אני חושב שהוא מאוד יפה, הוא מראה קרבי כזה, נעים לעין, בעיניי לא צעקני, אבל הוא כן לכיוון, כלומר בוא נגיד, זה לא עיצוב סולידי, זה עיצוב שרוצה לבלוט ולמשוך תשומת לב, לדעתי הוא עושה את זה בצורה מוצלחת ונעימה לעין. בהחלט אופנוע שאני הייתי נהנה להעיף בו מבט ולהסתכל עליו כל פעם שאני ככה יורד ורוכב עליו. אמרנו המנוע חדש, בלמים, שלדה והרבה פרטים באופנוע החדש הזה שופרו או שונו לחלוטין, כך שלמעשה זה אופנוע חדש. עכשיו, לפני שרכבתי על האופנוע הזה, ואני ככה מדי פעם, בזמן שאני מדבר איתכם פה בווידאו, אני אעבור לרכיבה עצמה ולרשמים שלי מהרכיבה עצמה. אוקיי, אז אני פה ברכיבה על ה-KTM דיוק 250, יוצא לדרך. זהו, בינתיים מה שאני מרגיש זה מבחינת תנוחת ישיבה, אני מדבר רק על כמה מטרים הראשונים, תנוחת ישיבה ממש כיפית, האופנוע מאוד מאוד קל, ממש ממש קל. הקלאץ' חלק לגמרי, כמעט לא דורש מאמץ ללחוץ עליו, נוח להשתחל, אני רק יצאתי מהחברה וכבר אני מרגיש נוח עם האופנוע. ברור שאופנוע 250 סמ"ק זה לא אופנוע שאתה מפחד או מתרגש לרכב עליו פעם ראשונה, זה לא זה משהו מפחיד. אני מאוד אוהב את האופנועים הקטנים האלה, ממש אוהב את ה... מה שיש להם לתת וצריך להתרגל, בוא נראה. הוא בהחלט אוהב, אם אני משווה אותו ל-Z250 שרכבתי עליו, אז הוא בהחלט מנוע הרבה יותר נמרץ ורוצה, המנוע רוצה שיסובבו אותו. אבל לפני שרכבתי על האופנוע עצמו יצא לי לקרוא כתבות ולצפות בסרטי יוטיוב על האופנוע, וכולם דיברו על דבר אחד, דיברו על זה שהוא מאוד לוקח אותך למקום כזה של להיות חוליגן, למקום של להשתגע קצת, לעשות השכבות, למשוך את הטורים של המנוע, לרכב ברכיבה אגרסיבית כזאת, כמו שהמוטו של KTM, שזה Ready to Ride, אוקיי? אני, האמת, אם אני משווה את זה לקווסאקי Z250, לא בטוח שחשבתי ש... מבחינתי זה לא דבר שמצא חן בעיניי. כלומר, אני יותר מחפש לעצמי, או יותר אוהב, אופנועים שקטים, רגועים, שאפשר לפתוח איתם את הגז ככה ולנסוע וליהנות, אבל לא כאלה שמכריחים אותך לעשות את זה, ולא נותנים לך ולא מאפשרים לך להיות רגוע ושלב בזמן הרכיבה, אלא אומרים לך, ככה אני לא רוצה שתרכב. זה סגנון אישי שלי, כל אחד והסגנון שלו וכל אחד מה שהוא מחפש מהאופנוע שלו. אז לפני שעליתי על ה-KTM חשבתי עצמי שיש סיכוי גבוה שאני לא אוהב את התכונות האלה של הרצון הזה לקחת אותך כל הזמן למקום הספורטיבי. עכשיו, מה שאני יכול להגיד לכם לגבי העניין הזה הוא שכשאתה עולה על האופנוע, נכון, זה בדיוק מה שאתה רוצה לעשות, אתה רוצה קצת לפתוח את הגז, לא קצת, אתה רוצה לפתוח את הגז, אתה רוצה לנסוע כל הזמן בטורים הגבוהים, אתה רוצה לעשות פתיחות, אתה רוצה להישאר במקום שבו המנוע אנרגטי, אבל, וזה אבל גדול, באיזשהו אופן אתה נהנה מזה. כלומר, אתה רוצה לעשות את זה, זה לא שאתה מרגיש שהאופנוע הכריח אותך, למרות שהוא כן הכריח אותך, אבל אתה לא מרגיש ככה, אתה נהנה מזה, ככה אתה רוכב, אתה יורד מהאופנוע עם חיוך על הפרצוף ותחושה שעברת איזושהי חוויה ספורטיבית באמת, שלא כמו ה-Z250 של קווסאקי, שהוא אפשר להגיד יותר קומיוטר, יותר אופנוע נקרא לזה לסידורים, אופנוע ליומיום.
ה-KTM פחות כזה, יותר אופנוע ש... כמו שאמרתי. טוב, אנחנו עכשיו נכנסנו לכביש המהיר. למה זה? בין היתר, גם השלדה, גם גיאומטריה של השלדה ודברים מהסוג הזה, אבל מעל הכל זה בגלל המנוע. יש פה מנוע שאומנם האוסטרים תכננו אותו, אבל הוא מיוצר אבל הוא מיוצר באודו, וזה מנוע שמרגישים שהוא מיוצר באודו, עם הטוב והרע שבו. יש לו אופי, הוא אוהב טורים גבוהים, אבל זה גם אומר שאם אתם רוכבים בטורים נמוכים, כלומר, אם אתם יורדים מתחת ל-4,000 סלעד, זה לא שהוא לא גמיש, הוא לא גמיש, כן? אבל זה לא רק שהוא לא גמיש, הוא גם עושה את ה-אוצ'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 -אוצ
ממש ממש נזהרים כזה עם המצערת, ואפילו אם אתם נזהרים לא בטוח שזה עוזר, אז הוא כן יעשה לכם מין כזה תקיעה כזאת, ומין כזה בום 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 בום, ועד שהוא חוזר, ועד ברגע שהוא מגיע ל-4,000 סלד ויותר, אז הוא מתחיל קצת להסתדר. הוא כמובן אוהב את הטורים הגבוהים, וזו תכונה, לא יודע אם זו תכונה שכל אחד היה אוהב אותה. לעומת ה-Z250 שרחבתי לפני, אני חושב איזה שנה, משהו כזה, יש על הווידאו בערוץ. ה-Z250, גם בתורים נמוכים, תפתחו את הגז, המנוע גמיש, הוא לאט לאט יתאפס ויגיע לסלד בינוני. כלומר, מסלד נמוך עד סלד בינוני ומעלה, הוא לאורך כל הדרך מתפקד. אי אפשר להגיד את זה על ה-KTM. שוב, תכונה, לא בהכרח שאתם כן תאהבו או לא תאהבו את התכונה הזאת, כל אחד והגישה שלו לגבי העניין הזה. אני מאוד נהניתי מהרכיבה עליו. מה עוד יש לי לספר? הוא כן, בכביש בין עירוני, יש מצב שכדאי לכם להחליף באיזשהו שלב, נגיד בהחלפה הבאה, להחליף את הגלגלי שיניים מאחורה לגלגלי שיניים קטנים יותר כדי להרוויח יותר מהירות. כי לפחות שאני רכבתי עליו, הטורים היו ב-120 או 110 כמש, הם היו קצת גבוהים. לטעמי, אני הייתי מחליף גלגלי שיניים, אם אתם משייטים הרבה בכבישים בין עירוניים, זה דבר שאולי כדאי לכם לשקול לעשות אותו בהמשך הדרך. לא הייתי עושה את זה מיד, אלא הייתי מחכה שהגלגלי שיניים גם ככה בסופו של דבר נשחקים ואז עושה את זה. בתוך העיר הוא כיפי, מאוד נוח להשתחל איתו, מאוד נוח לעבור בין המכוניות, תנוחת הישיבה היא מאוד נוחה. סך הכל חבילה מגובשת וטובה, אופנוע 250 יש לו גם הנחה בביטוח של 1,000 שקלים כל שנה, אז גם מלכתחילה 250 סמ"ק, בדרך כלל זה מנועים חסכוניים, ועוד 1,000 שקלים הנחה בביטוח זה עוד שיקול. מה שהופך אותו לדי אטרקטיבי, נגיד, יחסית לאופנועים אחרים, נגיד, שהם 300 סמ"ק או 350 סמ"ק, כמו ה-BMW, BMW G310, כמו מה שיגיע לארץ בהמשך הדרך, ה-Honda CB300 או ה-Yama, אני חושב שזה גם כן 300. הם לא נותנים הרבה יותר כוח מה-KTM, אבל הם דורשים תוספת של 1,000 שקלים כל שנה, מה שהופך אותם לגבוליים בכדאיות יחסית ל-KTM. שוב, לא שובר עסקה, כן? זה 1,000 שקלים, אבל זה איזשהו שיקול. זהו, אז מקווה שנהנתם מהסקירה הקצרה הזאת של ה-KTM 250. נתראה בווידאו הבא. אוקיי, עכשיו היה לי איזשהו פספוס בין הילוכים. בואו נראה איך אני מבחינת להשתחל וכל זה. אני 1.73 מטר. עם הדיוק אני מגיע לרצפה, אבל לא מגיע לרצפה כמו שהגעתי עם ה-Z250. יתרונות וחסרונות יש לזה. עכשיו, סך הכל אני נוסע עכשיו על טורים נמוכים, והמנוע בסדר גמור, רוצה לקחת אותי בשמחה לאן שאני רוצה להגיע. אני פשוט קראתי מגזינים וכתבות שאומרים שאין לו הרבה כוח בטורים הנמוכים, או עד כדי כך שאתה חושש לנסוע, אבל הוא סך הכל סוחב. מה שכן, פחות גמיש מה-Z250. ה-Z250 גם בטורים מאוד נמוכים,
לא עשה את הטוק טוק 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 כזה, והוא בכל זאת רוצה שיקחו אותו למשהו. כלומר, הוא לא לגמרי לגמרי, בוא נגיד 3,000 סלט, הוא לא אוהב. נראה לי צריך להגיע לאזור ה-4,000 כשהוא יתחיל להתעורר. אוקיי, פשוט זה אומר שקצת צריך להיות יותר בהילוך הנכון. הנה, עכשיו אני מגיד בהילוך שלישי, רואים לראשון. ברקס מאוד חזק. תנוחת רכיבה מאוד נוחה, על ההתחלה. אני הרבה יותר אוהב את הרעש של המנוע הזה מאשר הרעש של הדיוק 200. הדיוק 200 תמיד היה לו מין כזה רעש של חצי מקרסם כזה, לא יודע, לא של צעצוע. לדיוק 250 יש רעש הרבה יותר נחמד. עכשיו קצת משתחל בשלישי, וזה אפשרי. אפשר להיכנס לניוטרל בקלות ברמזור? לא, לא נכנס לניוטרל. לא רוצה להיכנס לניוטרל. אה, נכנס, בסדר. זהו, אז אני לא יודע כמה רואים, אני אנסה לצלם, אבל אתם רואים, אני קצת כן עם קצות האצבעות, לא עם רגליים לגמרי, לגמרי על הרצפה. ותכף נראה איך הוא בבין עירוני. מה שאמרו לי בסוכנות KTM זה שהמנוע באמת מגיע לשתי שליש וזה נורמלי, לא צריך להתייחס לזה, כלומר שתי שליש מהנורמלי שלו. פה זה כבר התורים הגבוהים. שבעת הילוכים טובה. הדברים שכבר בימינו אפשר לצפות מאופנוע, שיעשה כמו שצריך. תראה, זאת רכיבת התרשמות, כן, ברור לכם. זה לא איזו רכיבה שבה אני יכול באמת לדעת את כל מה שצריך לדעת. אני יכול להגיד שאני מרגיש טיפ-טיפה פחות נוח, בגלל שהוא יותר גבוה מה-Z250. טיפ-טיפה יותר ברמזורים. עובדה שאי אפשר להוריד רגל ככה ולעשות השתכלות. אני מניח שזה דבר שמתרגלים אליו בהמשך, לא שיקול. משהו שקשור יותר לשניות הראשונות שאתה נוסע עם אופנוע, הרבה יותר מאשר לכל דבר אחר.